גם פצצה ללברקים. בטוח יש בים כזה לברקים. אלה עם בובות קטנות, כמו שהם אוהבים. של פייטקראפט, צבע ביזרי. והנה נאור. על מתח. מפלצת, הרבה זמן לא ראיתי. איזה גודל. תסתכלו ליד הרגל שלי. איזה מפלצת יצאה. על הבוקר. דמוי של פייטקראפט כמובן. תודה לך לברק שבאת. אתה ממש סוס. איזה מפלצת יצאה לפייטקראפט. ידעתי שאתם פה. תודה רבה לדג. שוגפן ראשונה. יפה.